שלום, שמי דית קרני ואני יועצת ארגונית ותעסוקתית. אני כאן היום כדי לדבר איתכם מטעם מרכז הקריירה של האוניברסיטה העברית על הכנה לראיון עבודה באנגלית. כל דבר שאנחנו פחות חזקים בו מצריך קצת יותר עבודה. אז מה בעצם השלב הראשון שאנחנו צריכים לגשת אליו כשאנחנו רוצים להגיע לראיון עבודה באנגלית? מחקר. כן, כמו ששמעתם, מחקר. זה אומר שצריך לשבת ולקרוא את כל מה שאפשר על החברה, על האנשים, על התפקיד. עכשיו, זה נכון לגבי כל ראיון עבודה באשר הוא. קל וחומר, כאשר אתם יודעים שזה יתבצע בשפה שהיא לא שפת האם שלכם. אם האנגלית שלכם היא לא שפת אם, ואפילו לא כל כך טובה, ברור שצריך לשפר את השליטה בה. עכשיו, יכול להיות שאין לכם זמן לעשות ממש קורס באנגלית, אז מה אפשר לעשות בינתיים? קודם כל אפשר להיכנס לסרטונים ביוטיוב. לשמוע, לתרגל, להבין, לספוג. אפשר להיכנס לפרופילים, שוב, של אנשים שעובדים בחברה, ולראות איך הם מתבטאים, מה הם כותבים. לפעמים יש גם שם כאלה שמעלים סרטונים. יש הרבה מאוד דברים שאפשר ללמוד אונליין, אבל חייבים לשבת ולעשות עבודה. זה לא משהו שאפשר לומר, טוב, נעגל קצת את הפינה. כי מה שבא לכם בשלוף בעברית, לא יבוא לכם בשלוף באנגלית, ואם תגיעו לראיון ותתחילו לגמגם, זה יהיה מאוד מאוד לא נעים. תתאמנו גם על המבטא. אני יודעת שזה נשמע אולי מצחיק, אבל זה מאוד מאוד משמעותי. כי אם תגיעו לראיון עבודה ותגידו, well, you know, I do a lot of things that I think are very important, אז רוב הסיכויים שבואו, לא תקבלו את העבודה. אבל אם תבואו ותאמרו, well, there are a lot of things that I do, and I think they are important and relevant to the position in hand, זה יישמע הרבה יותר טוב. ושוב, יכול להיות שהאנגלית לא שגורה, היא לא באה לכם טבעי, אבל תתכוננו כמו שצריך, תבינו מה אתם עושים, תלמדו את הטרמינולוגיה, תשננו ותתרגלו כמו טוקי. אתם תראו איך לאט לאט זה מתגלגל לכם מהלשון ובא לכם יותר בטבעיות, וגם ביטחון שלכם יעלה בהתאם. במסגרת התרגול הזה חשוב שתכינו את השאלות והתשובות מראש. תבררו מה רוב הסיכויים שישאלו אתכם בראיונות האלה. שוב, יש מידע אונליין, יש אנשים שעברו ראיונות כאלה קודם, ואתם יכולים להתייעץ איתם. תבינו איך אתם עונים, וגם תחשבו על סצנריוס שאולי אתם פחות מוכנים אליהם, כדי שתדעו איך לעשות את זה באופן טבעי, אם אתם נדרשים לכך בלייב.